א', רצינו לאחל לך מזל טוב, בהצלחה בחיל הטיס, סליחה, בסיפור כיסוי שלך בי"ג י"ד. תמשיכי לקבוע ולצמוח, תגיע עד 1.20 מטר, 2.20 מטר מזל טוב, שיהיו לך עד 120 חברים חתיכים. שתמשיכי לעשות חיים עם המון חיוכים שקטים. אור, שיהיה לך מזל טוב חמודה, מכולנו, גם מעוז שישן כרגע. שיהיה לך הצלחה בחיים, בכל מה שתרצי, ושיהיו לך חיים נפלאים. הכנו לך קטע, ותראי אותו עכשיו. Okay.